צ'חלו אצלנו! כנסו, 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 כנסו! סע, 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 סע! סע, אתה מאחרינו! בואנה, איזה קניון ענק יש לחיפאים. אני מרגיש בווגאס. טוב, חסרה הוגת יומות ללידור, אז החלטנו לעצור פה בקניון של חיפה ולנסות להשיג אחת. הוא אמר רונץ', לא? זה משהו עגול, לא? אולי תעפי. יאללה חברים, אצלי לנועה קירל, אני רוצה להרים לחיים. המון המון מזל טוב ללידור, עד 120! שיצליח בכל מה שיצליח! חיים! אז נסענו לצימר בצפון לחגוג ללידור יום הולדת, שתינו, נהננו ושכחנו דבר אחד מאוד חשוב, להוציא את הפאקינג עוגה. נכונה לטוס לווגאס! זה לא הזמן, סער. אני פורס את הדלת. מה אתה עושה לעצמך, לידור? תפסיק את זה, לידור. לא שקר לך, כבר אנשים בחוץ ואתה כאן. איך סעדת? אני חייב להבין. איך הצלחתם להעיר אותו? אתם שכחתם אתמול? תגידי לא בסכין המצלמה. מתן הייתה לו הופעה. הוא נסע מפה לנהריה, שמת אותו ברכבת, ולקח רכבת להופעה שלו. ושאיר תרכב שם. עכשיו אותו נשאר שם. המפתחות מעל הגלגל של הנהג. אני לוקח את הרכב שלך, נסע לנהריה, משאיר את הרכב שם, מביא את הרכב שלנו. ואז מישהו לוקח את הרכב שלנו, נוסע, משאיר אותו שם, לוקח את הרכב שלך. תצא לי מהחדר מהר, אבל... ואז אנחנו נכנסים למין לופ כזה ונפיץ שמוע בישראל שהתפלפנו. נעשה את זה במשך שנתיים. יש לך מסריק, לידור? הוא בתיק שלי, כן. אתה יודע איך יש לך מסריק, סורקן? לא פרקת את המילה הזאת, לא מבין מסריק או סורקן. שאלה, חברים, איך אומרים, מסריק או סורקן? מסריק. מסריק? סורקן. סורקן. לייקים, אתם מסכימים איתנו. לייקים, אתם בלי גרביים. נו, לידור, לא כבר. מה, אחרי? אתה יודע שכולם התחשמלו בזמנם? שער, איך אתה? איך שרדת? כמו הדבר הזה מגברים בשחור, שאתה עושה ככה ושחור. יאללה, חבר'ה, חבר'ה, אנחנו חייבים לצאת. תעשה לו את זה, בן, תעשה לו את זה. מה קורה פה? רציתי לקום, ללכת, לשתות קפה, לאכול כנאפה. יום הולדת של בן אדם, מה עכשיו צריך לנסוע לנערי אבל? עם הסורקן על הבוקר, איפה הסורקן? 2018 with the bang. כן, שומע את עצמי, היי, היי, 1, 2, 3, 4, 5, 6. שר, לא מבין שהגעת, כמה נקודות קיבלת בדרך? זה נקודות של... את נוסעת ממש קרוב ליד רכב אחר, וזה מביא לך נקודות. כמו שיקה כזה? כמו בסן אנדרס. מה עשיתם בינתיים? אולי כל אחד שספר. שר, אולי תמשיך לנסוע, החיים שלנו. פעם ראשונה כמי את מדברת, רוני? אמא שלי בחיים לא הצחיקה אותי. כן, גם אמא שלי בחיים לא. היא יכולה להיות אמא שלי גם? סיפרה לי שהיא דווקא רבך באמצע הרחוב. יואו, עכשיו, בזה הרגע? היא שברה את הרגל. בבית חולים. עכשיו בבית חולים. בן ישן, אנחנו הולכים להיות היום אופנוע. טוב, לידור, אני רוצה שתקבל את העוגה שלך, בבקשה. תביאו את העוגה, בבקשה, כן. רגע! אני בשוק, איזה עוגה! וואו, איזה עוגה! אני חושב על מלא ברכות, רגע, יש לי הזדמנות. זיווג עגים משדור. לידור, מה ביקשת? זיווג הגון בשביל שלי. תאכל את זה, מה הסיפור? לא, אחי, אני לא נוגע בזה, אחי, חלי ממן. חלי ממן, חלי ממן, אחי. טוב. תכבה את המצלמה. אני אכבה את המצלמה? חיביתי, סגור, חיביתי. בדוק שזה כבוי? כן. סגור. טוב, לידור, אז הכנו לחלק את ברכות מרוב החברים, אני מקווה שתאהב את זה. אני מאחל לך המון המון מזל, טוב, עד 120, ואל תשכח, אתה גמור אצלי. לידור, אתה גמור אצלי. לידור, אתה גמור אצלי. לידור, אני מאחלת לך שתישאר גמור עד 120. לידור, אתה גמור אצלי. לידור, אתה גמור אצלי. ישי, תני איזה ברכה ללידור. מי זה לידור? נו, בלנסטון. בלנסטון? בלנסטון, אתה גמור אצלי. יאללה, תן ברכה ללידור. אני לא אומר את זה, סער. נו, מה אתה מחייע? יאללה, זה כבר גמור, אחי, זה גמור. כמו לידור? לידור! אתה גמור אצלי! יו, זה לא צילם לי. אתה לא, אתה לא צילם. לידור, וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה רבה לצימר מונסון על האירוח, לא יצא לי לצלם יותר מדי, אבל הצימר באמת היה ברמה גבוהה. אז מי שמתכנן חופשה בצפון, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. שאלאוט ענק ליובל טבריה, יובל תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.